אז היום חברים נשחק משחק שכולם מכירים, זה מיינקראפט. במיינקראפט ואני רוצה שתביאו לי שאלות מה לבנות, מה לעשות זה, ומה כאילו אתם רוצים שאני אבנה וזה. ואני רוצה שתשלחו לי מה לבנות, למשל בריכה, דברים כאלה. תרשמו לי ואני אבנה, אבל היום אני רוצה לבנות כרגע. קיצור, אני רוצה שתביאו לי דברים שאני אוכל לבנות. אני בינתיים פה, עצרתי פה כי מצאתי את המקום הזה של הגדולים האלה. מי שמשחק מיינקראפט יבין, מי שלא משחק מיינקראפט צריך לשחק. אני עכשיו הולך לצאת מפה. המקום הזה לא נראה לי כזה כיף, כי אחרי זה יצא לה. ולהגיד כדי לבנות את מה שאתם רוצים. בוא נתחיל. ממש לא. גם אם ימות העולם אני לא אלך לשם. אני יכול פשוט לעוף וזהו, מה? רגע, אבל מה הוא בטוח יודע מזה ממנו שאני לא באמת רוצה לזה משהו ואני אעבור לדבר. בקיצור, זה היה המחילה שלי, כאילו משם נכנסתי, מכאן נכנסתי. אומייגאד. אוקיי, בוא נצא מהמחילה הזאתי לפני שיקרה משהו שלא אמור לקרות. אוקיי, יצאנו. עכשיו נחפש איזה שטח לעשות בו איזה קסמים, זה בגלל שאף פעם לא העליתי שאני משחק מיינקראפט, אז היום אני אעלה את הדבר הראשון, הקטן, הכי קטן. אפילו רובכם יודעים אותו, אבל לא יודע. מי שלא יודע, אני רוצה לעשות אותו. אני מחפש מקום שטוח. כן, שטוח. אבל אני קצת מדבר חלש, כי כשהסתכלתי על הסרטונים שלי, שמתי לב שאני מדבר די חלש. אוקיי. אני במיינקראפט אמיתי. אין לי כוח. ניקח דלת, והיום אנחנו נכין בונקר. סולם חייב. נחסה פה את זה. לא יודע. נעשה פה 1, 2, 3. עוד עד רואים אבנים. ואופלה. אוקיי, רגע. הנה. והנה. נעשה, וחברתם אנחנו עדיין בגרלה של הפוקימונים ושל הדברים האלה ושל הפופים. אנחנו עדיין בגרלה. מי שרוצה לרשום לראש הוא יכול.
עד עכשיו עשיתי פה מקום, שמתי פה את הבלוק הזה, עכשיו נתחיל למלא פה. אני חושב שניקח, אתם יודעים על מה אני חושב, סלחה, תחבר לי, סלחה לי, סלחה, תקסם טוב, סלחה, תקסם סלחה, וקוראים לי, סלחה, טאור חלק, סלחה, אם בונים רק בתים, סלחה, די, נהייתי קצת קרינג'י, בוא נמשיך. אני חושב שבית כלא לזומבים צריכים זומבים, כאילו, אז ניקח פה ביצה של זומבי. עכשיו אנחנו צריכים לצאת מהר כדי שיהיה אפשר לי את המקום הזה. סלאב, יש. אוי, אנחנו חייבים לברוח כדי... הנה השקיע, אני חייב ללכת לשם פעם אחת. אני חייב. לא. איזה באסה. שלד. אבו נפקה. איפה הוא? משנה. עכשיו נלך להרוג חזיר. החזיר הזה נראה ממש טעים. אני מבזבז סלאב. זה החזיר הכי חזק שראיתי בחיים שלי. מה זה? כמה אבל אני לא צריך. אני צריכה בוצרים, כל זה זבל. עכשיו נראה במשהו לבנות וילה. דלת מסוירת הזאת, תעשו איתה משהו. יואו! אוקיי, זה הסקין שלי. סקין של קקה שלי. אחד הסקין שלי. או שססקין, לא יודע. קיצור, ניקח את זה. צהל, תעצרו קצת את המסע.
משחקים, כאילו מה, בכוונה. אוי! או! נביא לך לאכול? שמן. בוא. עולה פה, ג'נגו. דבול. שומע? כמה צריכים לאכול את השמן הזה? לא. מה אתה קופץ? לא, בצד, זה לא אני. משהו, אני חושבת זה משהו. בוא לפה. בוא לפה, שומע? אתה בורח אותך, תקבל שנייה. למה אתם חייבים לפה? זהו, תשאלי? חברים, בגלל אלופת הטרפים, עכשיו הייתי בשיחה עם דודה שלי והיא אמרה לי שלחזור למקדש הזה שהיינו בהתחלה, אז אני חושב שזה מה שאני צריך לעשות, כי היא אמרה שזה היא אמרה לי לשים ליד הבן אדם המוזר הזה זומבי, ואז אחרי זה לראות איך הוא הורג אותו, וכאילו שהוא הורג אותו בדרך ממש אכזרית. אני כבר לא זוכר איפה זה היה, חברים, בבקשה תעזרו לי. נראה לי מצאתי. ממש קטן. חברים, שיש פה בורות אנחנו מתקרבים.
אחרי זה באסה. נו די! אני יודע מה אני אעשה. אני אשים פה את הכיסא. אוקיי, עכשיו אני מוכן להמשיך לשחק. אני חייב לראות בסרטון איך יצאתי מזה, איך נכנסתי. רגע, יכול להיות לי מסוים רגע? רגע. כן, רגע, אני רוצה להיות בטוח, ממש בטוח. בבקשה. אוקיי, אנחנו כן בתוך מערה. יש משהו. אני לא יודע למה הוא לא זה. אוקיי חברים, זה לא המקום. אנחנו חייבים אבל למצוא בתוך כל הבורות. כן, מצאתי את המקום. תודה לאל, מצאתי. חברים, עכשיו נשאר מה שהדודה שלי אמרה. עכשיו אנחנו צריכים לקחת ביצה של זומבי ולראות איך היא הורגת אותו באכזריות. אוקיי, נשים פה איזה, שמעו, זה הדבר הכי יפה שאני חייב לראות את זה. חייב, ממש. בוא נראה איפה יש את המשגרים האלה. הנה. היה לו משהו עובד. זה היה סרטון מטורפים שאני בונה בתים או שאני עושה דברים. ביי.